זוהי זכות גדולה בשבילי ובשביל כל מי באמת שהכיר את שושנה, להיות כאן היום באירוע המרשים והיפה הזה, שבו קוראים לפארק על שמה של שושנה דמארי. שושנה דמארי, מעבר להיותה כלת פרס ישראל ומלכת הזמר העברי, כמו שאמרה שוש, הייתה בראש ובראשונה בן אדם. הייתה בן אדם גדוש באהבה, היא אהבה כמובן את השירה, אבל אהבה בני אדם, אהבה את העם ואת המדינה, וזכתה עוד בחייה לקבל בחזרה חלק גדול מאותה אהבה שהיא העניקה לאחרים. אני חושב שקריאת הפארק הזה היא עוד ביטוי לאהבה הזו שזוכה שושנה גם לאחר מותה. אמר פעם איש חכם שאדם איננו מת כאשר נשמתו עוזבת את גופו, אלא רק כאשר נפטר האדם האחרון שמזכיר את שמו. ואני חושב שהיום קריאת הפארק על שמה של שושנה דמארי היא עוד פרויקט לשימור זכרה של שושנה, כדי שאנחנו נמשיך להחיות אותה בקרבנו ולחיות לאורה, לאור שיריה ולזכרה. אני רוצה להודות שוב באמת לראש המועצה, לסגן ראש המועצה, לחברי המועצה ולכל העושים במלאכה, ולשוש היקרה על ההנחיה המופלאה. תבורכו כולכם.